שלום, אנחנו נקרא בליל הסדר את ההגדה של פסח, שהיא חלק ממצווה, סיפור יציאת מצרים, והגעת לבנך, ואדם גם צריך לספר לעצמו, למה חכמים שסידרו את הנוסח ההגדה, לא כתבו בתוכה את מה שכתוב בפרשת בו, איך תיאור היציאת מצרים עצמה, איך יצאנו, כמו שכתוב בפרשת בו, למה הם שלחו אותנו לפרשת כי תבוא, זה שמקריב ביקורים בבית המקדש, והוא מספר את הסיפור, הגעתי היום להשם אלוקיך, כי באתי לארץ, ומספר, הרמי עובד אבי, למה אתה לוקח לכי תבוא, כשיש לך את זה מן המוכן בפרשת בו? שאלה, לא? חשבתי על זה הרבה, וראיתי פעם פירוש שכותב, הרבי מחבד כותב את זה באחת השיחות שלו, משהו, הוא אומר, אנחנו מברכים בליל הסדר אשר גאלנו וגאל את אבותינו. אתה מתייחס לא רק לגאולה שהייתה אז ביציאת מצרים, אלא למה שאתה בעצמך נגאל, התהליך שאתה עובר, שאתה מתקדם עוד שלב לקראת הגאולה השלמה. זה גאלנו קודם ואחר כך גאל את אבותינו. וזה מה שכתוב, שחייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. זאת אומרת, אתה מסתכל על התהליך שאתה עובר כהמשך למה שהיה ביציאת מצרים. לא סיפור היסטורי, סיפור שלך, סיפור עכשווי. עכשיו הכל ברור. אם אנחנו עוסקים בסיפור עכשווי, אז התורה לקחה את הקטעים שהם הכי משמעותיים. שאדם בא ומקריב ביקורים ואומר, תודה רבה השם, שהוצאת אותנו ממצרים, שהוצאת את ארמי, את יעקב מידי לבן הארמי. תודה לך השם, שהבאתי לארץ, שיש פה את פירות הארץ. אני מביא היום ביקורים אל בית המקדש כחלק מאותו תהליך. זה אומר שכל פעם שאנחנו יושבים בליל הסדר, אנחנו צריכים לספר גם את הסיפור של מה שעשה השם לנו. באמת שמעתי מכמה אנשים שזכו, משפחות שההורים, הסבים, יצאו מאושוויץ, יצאו ממקומות תופת אחרים, עלו מסיביר, שמספרים את הסיפור הזה לילדים ולנכדים בליל הסדר, כחלק מסיפור הנס הגדול שהקדוש ברוך הוא עושה לנו. ממש כך. האמת היא, גם אם אדם לא היה, ההורים שלו לא היו באושוויץ. גם, עצם העובדה שהוא היה איפה שהיה, באיזשהו מקום שחרף השם בכם, זה גלות. וזכה לעלות לארץ ישראל, הוא צריך לספר את הסיפור הזה. לספר את הסיפור הזה מתוך שמחה, כי באמת הקדוש ברוך הוא לא רק גאל פעם, אלא גואל, לא רק גאל ישראל, אלא גואל ישראל. אנחנו מודים לו בליל הסדר על מה שעשה תמיד. זה אגב הסיבה, מפני מה פרשיות קדש ועקי ויחה כתובות בתפילין של יד ושל ראש ולא כתובות במזוזה. אנחנו קוראים את שמע והיה עם שמוע כל יום בבוקר וערב ולא קוראים פרשיות שמע וקדש ועקי ויחה. כי פרשיות קדש ועקי ויחה יותר עוסקות במה שהיה. ושמע והיה עם שמוע יותר עוסקות במה שקורה לך עכשיו. וזה העיקר, שתראה את עכשיו, עכשיו את השם, בחייך, ולא לספר שפעם הוא היה עם אבותינו. ולוואי נזכה. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.